נו, בגלל זה אמרתי לך סי. אחי, איך אתה קורא לי אוטיסט, יא מפגר אחד, יא אנאלפבית? אתה מטומטם, אתה רק מת, אתה לא עושה כלום. הוא הילד איפה שאני עמדתי סטוקר, זהו. הרגתי אותו. גם עשיתי לו נזק בזמן שהיה לו הולך. רגע, אז איפה ההמשך? איפה שאני. גם פה יש המשך. לא, אין פה המשך. אתה יכול לשים לי פה פלטפורמה יובל? הנה, פה יש המשך גם. הנה, המשך זה איפה שיול היה. למה יש כאן מלא מהזה? יש כאן גם שהיינו פה. מאובנים. נראה לי זה עיכול. יאללה, עשינו סיבוב, יאללה. זה איפה שאני. אתם לא טובים. אתם לא רוצים. איפה מולי המניאק הזה? הצליח. תביא אותו כבר, יש פה מלא נייטרה. לא, יש כאן מלא נייטרה. הנה, תמשיך לקרוא אותו. Where is that damn mule? We got a hell of a blip heading your way, team. Get ready. אוי, בואו אלינו, בואו אלינו. שרמוטות, אפילו מולי פה. Lights up! יול, תרדו למטה, אנחנו צריכים להתאחד. אני קורא פה לריסופליי. Stand back. Supply הם לקחו! אנחנו מביאים להם את הנייטרה והם קוראים לה ריסופליי. אני הבאתי מלא נייטרה, יאב. והם קוראים לה ריסופליי. בלעדינו. חצו את אני פה התגל. איתם. כן, אנחנו עם המובס. אתה רוצה להתחלק בתפקיד גל? יא, אתה היחיד שלו פה. אני הייתי עם יאללה. לא, אני הייתי איתו מטומטם. תודה הזאת. כולם. אבל זה היה דיפ. התשובה של אסי. אני לקח את משה. לא נשאר. אתה נכנסת לתוכי, המניאק. אתה נכנסת לתוכי. וואו. יאללה, אתה פה לא מתאים. אבל תקליט אותו.